אהלן, ברוכים הבאים לעוד פרק, כאן בפורמט שמוקדש לחפירות על קונה ולרלורים על סרטים. כמו שאתם רואים, אנחנו לא נמצאים בסטודיו הפרטי שלי, היום אנחנו נמצאים בסינמטק הרצליה המהמם, הנה, סינמטק הרצליה, למי שלא מאמין. ברגעים אלה ממש אה, המוני אנשים צובעים ברחובות כי הולך להיות פה דאבל פיצ'ר ממש ממש מרגש. אנחנו היום הולכים להקרין, סינמטק הרצליה הולך להקרין למעשה ומארח אותי אה, לאיזשהו פרק קצר שאתם רואים ברגע זה. על הסרט איש הרס, The�לישן Man, שנמצא כאן בתוך המארז הזה. אז אנחנו הולכים לראות את איש הרס כאן על מסך הקולנוע, ומיד לאחריו אנחנו הולכים לראות אה, סרט נהדר, שיש עליו אגב סרט בערוץ, אה, פרק שנמצא ממש כאן. בשם משחק הדמים, שזה אה, הידוע בכינויו רמבו 1. במקור היינו אמורים לראות בדאבל פיצ'ר הזה את רמבו 2, את... הנה, יש פה איזה. היינו אמורים לראות את רמבו 2, רמבו למעשה, משחק הדמים חלק 2, אבל אה, הגורל החליט שכולנו נהנה, ואפילו בגלל זה באתי עם החולצה. של סילבסטר סטלון. יש לנו עכשיו פה דאבל פיצ'ר סטלון, והסיבה שכל הדבר הזה קורה היא כי אנחנו נמצאים פה בשביל פרויקט מאוד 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 חשוב, שנקרא הסרט של, שזו יוזמה של הסינמטקים בישראל, בעצם לעורר מודעות לכל נושא החטופים מאז האירועים שקרו לנו בשביעי לעשירי. בעצם הסינמטקים מקרינים את הסרטים שהחטופים הכי אוהבים, במטרה לעורר מודעות, שהנושא הזה לרגע לא ירד מה, מהשיח הציבורי. לצערנו, החטוף, שהסרטים האלה שאנחנו הולכים לראות פה, הסרטים של החטוף ליאור רודאיף, אז ליאור רודאיף לצערנו כבר לא חטוף, הוא כבר לא איתנו, המשפחה קיבלה הודעה לפני כמה שבועות. ברשותכם, לפני שנתחיל לדבר על איש הרס, אני רק רוצה אה, להגיד כמה מילים על ליאור, כי אנחנו עדיין חלק מהפרויקט הזה. אז ליאור רודאיף היה בן 61 והיה נשוי ליפה 38 שנה, ארבע לארבעה ילדים, נועם, נדב, בר ובן. הוא היה סבא ליאורצ'יק, מגשים החלומות הפרטי של תומר ודגן. הוא היה נהג האמבולנס המיתולוגי של ניר יצחק והמתנדב הנצחי. וזה גם מה שהוא ניסה לעשות באותו בוקר של השביעי לעשירי. הוא השאיר את אשתו יפה בממ"ד ויצא מהבית לבדוק מה קורה בקיבוץ. ב-847 היה הקשר האחרון עם אשתו. ליאור הספיק לדווח שהוא נפצע ואז ניתק הקשר. משקפי ראייה שלו להם הוא זקוק ביום יום אותרו בשטח הקיבוץ והטלפון שלו הוכן בשטח רצועת עזה. לאחר שבעה חודשים ללא מידע על גורלו של ליאור, עודכנה המשפחה שהוא נפל בבוקר השביעי לעשירי בהגנה על הקיבוץ, ולצערנו, גופתו עדיין ברגע זה מוחזקת בעזה. אנחנו מאוד מקווים שזה ישתנה מתישהו מן הסתם. אני מאוד נזהר פה במילים, כי האלגוריתם של יוטיוב אוהב לחסום את המילים הטריגריות. בקיצור, חברים וחברות, כל הערב הזה הוא בעצם הפך להיות לזכרו של ליאור עוד העיף. הסרטים שהוא הכי אהב היו סרטים של סילבסטר סטלון, וספציפית מתוך הסרטים של סטלון, שכמו שאתם יודעים, גם אני מאוד אוהב, ואגב, סליחה לכל מי שנוכח פה שאני לא מסתכל עליכם, אנחנו הרי עושים את הפרק הזה ליוטיוב, אז כמו שליאור מאוד אהב את סטלון, אתם גם יודעים שאני מאוד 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 אוהב את סילבסטר סטלון, הם כשחקן, אבל הרבה הרבה יותר כתסריטאי ויוצר. וכמו שאמרתי, יש לנו פרק שלם על משחק הדמים, ויש לנו גם פרק שלם על רוקי בלבואה, שהוא הסרט רוקי שאני הכי אוהב בכל הזמנים, למרות שביססנו בפרק אחר, שרוקי אה, אה, אחד הוא כנראה הרוקי הכי טוב שאי פעם נוצר. כל הלינקים, אגב, נמצאים כאן למטה בתיאור הסרטון, אבל מספיק עם החפירות, בואו נדבר על איש הרס. איש הרס, Demolition Man, הוא כאילו אמור היה להיות סוג של תוצר של הזמן. סרט מ-1993, mid 90's, ה-90's בשיא הכוח, בשיא ה... ממש, בשיא הכוח, הצבעים והאנרגיה וההומור, הכל מאוד מאוד 90's, וזה אחד מהסרטי קאמבק של סילבסטר סטלון. למי שלא יודע, הוא היה כוכב עצום ב-80's, אבל אז הוא החליט שהוא רוצה להיות קומיקאי. כחלק מהתחרות שלו עם ארנון שוורצינגר, שהתחיל לעשות קומדיות בעצמו, סטלון החליט להראות לכולם וליריב הנצחי שלו, שגם הוא יודע להצחיק. וזה לא שכנע אף אחד, למרות שאני היה הראשון לדעות שהוא באמת יודע להצחיק, וכמו שאתם יודעים, בדמילישן מן זה באמת עובד, הוא אשכרה מצחיק. אבל הקהל לא קנה את זה, ובינינו בצדק, הקומדיות של סטלון לא היו סרטים כל כך טובים, כמו אוסקר אל תיגע בבת שלי ועצור או שאימא שלי יורה, שזה סרט באמת לא טוב, שאגב שוורצינגר היה אמור לעשות, וכחלק מהיריבות שלו עם סטלון. עשה עליו קונץ והפיל אותו בפח וגרם לסטלון לחשוב שהוא, שוורצינג, רוצה לעשות הסרט כדי שסטלון יגיד כן והשאר ירד באסלת ההיסטוריה. אז סטלון לא היה במקום טוב בתחילת הניינטיז, הוא היה אחרי רצף של כמה כישלונות. כישלונות זה משהו שהוא מכיר מהקריירה שלו, הוא נכשל גם באייטיז, אבל תמיד היה לו את רוקי ורמבו ליפול עליהם ולחזור אליהם. בניינטיז, שהוא ניסה כאילו לקבור את הדמות של רוקי עם רוקי 5, שהיה עוד אחד מהכישלונות האלה, וכאמור, אחרי הכישלונות הקופתיים של הקומדיות, והוא ניסה למתג את עצמו כמשהו קצת יותר איכותי מרוקי ורמבו, אבל הקריירה שלו הייתה בשפל. ואחרי ההצלחה של סרט בשם סחרור מסוכן, הוא החליט מיד לרכב על ההצלחה ש... שהייתה נראית כמו הצלחה רגעית, ומיד חתם לעשות את Demolition Man, שעל פניו לסרט הזה לא היו שום סיבות להיכשל. המפיק של Demolition Man זה ג'ואל סילבר שהוא המפיק האלמותי והכל יכול מה-80' שהפיק את הטורף ואת נשק קטלני והיה מעורב בהפקה של מת לחיות. אז ג'ואל סילבר יודע דבר או שניים על הפקת סרטי אקשן. אסטלון אה, כאילו היה הבחירה לא הכי טבעית כי זה תפקיד שדורש באמת יכולות משחק ודורש להביע הומור ו... יש מילה באנגלית שקוראים לה to emote, שזה להביע רגשות. זה דברים שסטלון לא היה ידוע בגינם בתקופה ההיא, למרות ששוב, כל מי שראה משחק הדמים ורוקי יודע שזה לא המקרה, אבל על פניו סטלון לא היה הבחירה המקורית והטבעית לתפקיד הזה. ועם זאת, הוא נלחם על התפקיד, קיבל את התפקיד הראשי. הוא זה שאגב נלחם להביא את סנדרה בולוק, שכיכבה, זה בעצם תפקיד הפריצה שלה, רגע לפני שספיד יצא לקולנוע, היא עשתה את איש הרס והיממה את כולם עם הכריזמה שלה. הוא אפילו זה שנלחם להביא את רוב שניידר, שעושה פה תפקיד קטן מאוד. לא כך רצו אותו המפיקים, אבל סטלון הוא זה ששכנע אותם, הוא אמר להם, הוא הבחור הזה מצחיק. ומרוב שהוא אהב את שניידר, הוא גם הביא אותו לאחד הסרטים האחרים שלו, שנקרא השופט דרד, ואנחנו לא נדבר על הסרט הלא מוצלח הזה היום. אז טלון באמת היה מעורב בכל אספקט של ההפקה עד כמה שאפשר. בניגוד להרבה מהסרטים הגדולים שלו, הוא לא היה מעורב בתסריט, הוא לא התערב בעריכה, הוא כאילו שחרר את כל הדברים הרגילים שהוא ידוע בשבילם, כי הוא היה צריך להיט, הוא היה צריך להחזיר את הקריירה שלו on track. עוד דבר מאוד מעניין ככה מאחורי הקלעים של דמולישיוןמן, לפני שנתחיל לדבר על למה הסרט הזה כל כך טוב, זה הליהוק של וסלי סנייפס. קודם כל, הבלונד פלטינה המאמן של וסלי סנייפס הוא זה שהשפיע על דניס רודמן להתחיל לצבוע את השיער ואולי דרדר את דניס רודמן ברמת השפיות שלו בהמשך הדרך, אז זה לגמרי בגלל וסלי סנייפס. וסלי סנייפס הוא עוד בחירה מאוד מאוד לא שגרתית לסרט הזה. וסלי סנייפס באותה נקודה מאוד מנסה למתג את עצמו כשחקן דרמטי. אתם צריכים לזכור, אנחנו בתחילת הניינטיז בארצות הברית, בהוליווד, שהיא לא המקום הכי ליברלי באמת באותה תקופה, זה למעשה מקום מאוד גזעני ומאוד שוביניסטי. ושחקן שחור שמנסה להיות מעין דנזל וושינגטון נוסף, זה משהו מאוד חריג בתקופה ההיא בהוליווד. אז וסלי סנייפס והסוכנים שלו מאוד מנסים למתג אותו כשחקן דרמטי. יש לו המון תפקידים בסרטים קטנים מהתקופה ההיא שבאמת מראים את זה. אבל הוא מאוד רצה, הוא ספציפית רצה לשחק באיש הרס. התסריט הגיע אליו, הוא שמש אסטלון בפנים, הוא הבין שיש לו אפשרות לא רק לעשות פה תפקיד מאוד מעניין כנבל קומיקסי משוגע כזה, הוא גם יכול להשוויץ בעובדה שהוא אומן אמנו אומנויות לחימה. הרבה אנשים לא ידעו את זה באותה תקופה, אבל ווסלי סנייפס הוא, יש לו איזה דן 12 או whatever בקארטה. ראו את זה קצת בנושא ה-57, שזה היה הניסיון הקודם שלו להיכנס לעולם האקשן. הסרט הזה מאוד הצליח, אבל הוא גם מאוד הלחיץ את המרגנים והסוכנים שלו, שהבינו שאם הוא יעשה עוד אחד כזה, הוא מיד ייכנס לנישה של שחקן לא רציני. אז זה ממש היו נגד זה שהוא יופיע באיש הרס, ולשמחתנו, הוא נלחם ועמד על שלו, ואנחנו קיבלנו... יופי יופי של תפקיד, ולדעתי אגב, באמת אחד הנבלים היותר כריזמטיים של הניינטיז בקולנוע. ויש עוד דבר אחד שצריך להגיד על הקאסט, כי הוא מאוד חשוב, נייג'ל הות'ון, אחד השחקנים הבריטים האיכותיים ביותר של אותה תקופה, עם באמת קריירה עצומה בקולנוע בריטי וטלוויזיה בריטית ותיאטרון ושייקספיר ומה שאתם לא רוצים, הוא הנבל המשני באיש הרס, וזה ליהוק מאוד יפה. שכאילו נותן ארומה איכותית לסרט, אבל נייג'ל הורתון שנא כל רגע מהסרט, שנא לעבוד עם סטלון, לא הסכים לקחת חלק בפרומושן של הסרט באמת, ועד היום, עד היום, הוא נפטר, עד יום מותו הוא לא באמת הסכים להגיד שום דבר טוב על הסרט, למרות שבינינו הוא עושה תפקיד ממש אחלה והוא יופי יופי של נבל. אז למה איש הרס הוא סרט כל כך כל כך טוב? ובכן, התשובה היא... לדעתי יש שתי סיבות, נתחיל מהסיבה הפשוטה יותר ואז נעבור לסיבה המעניינת יותר. הסיבה הפשוטה יותר, איש הרס הוא פשוט דוגמה נהדרת לכבר לא עושים אותם ככה. זה לא רק סרט שנוצר בתחילת ה-90's על ידי במאי שעד אותו רגע עשה רק פרסומות ווידאו קליפים, שזו הייתה תקופה נהדרת לבמאים כאלה, זה, וזה לא רק סרט שהוא תוצר של הזמן שלו מבחינת הטון וההומור והצבעים, כל מה שאמרנו קודם. זה פשוט סרט שחולב את המדיום הזה שנקרא קולנוע וסרטי אקשן עד הסוף. בתקופה ההיא שהסרט הזה יצא, כבר היו אפקטים ממוחשבים. אנחנו כבר אחרי שליחות קטנית 2, אנחנו אחרי פארק היורה, כבר אפשר לעשות CGI. ועם זאת, באיש הרס יש אולי 20 שוטים שמשתמשים בהם ב-CGI בשביל האפקטים באמת באמת הכי פשוטים שיש. כל שאר האפקטים שאתם רואים בסרט הזה. הפיצוצים, אפילו הרקעים של העיר העתידנית, הכל נעשה במה שנקרא פרקטיקל, באמצעים הכי הכי פשוטים, הכי מסורתיים של הוליווד. הרקעים זה מה שנקרא mat פיינס, שזה אשכרה אנשים שמציירים ומשתילים את זה ביחד עם הפריים המצולם. כל הפיצוצים זה באמת פיצוצים, כל המכות הן באמת מכות, אנשים נופלים שם ונשבר להם האיברים וזה וזה, הכל קרה פרקטיקל על הסט עם כמובן אפקטים מיוחדים. פשוט לא עושים סרטים כאלה יותר באופן טבעי, כי התקדמנו והקדמה וכן הלאה וכן הלאה, וגם איבדנו משהו על הדרך. איבדנו את תחושת החיות ואיבדנו את ההרגשה שאפשר לגעת בזה ואפשר להרגיש את זה, אפילו שזה דרך מסך. זה דברים שהלכו לאיבוד ככל שהתקדמנו לעולם האפקטים הממוחשבים, ושמעתם אותי אומר את זה בערוץ לא פעם ולא פעמיים, בעיניי האפקט הממוחשב הטוב ביותר הוא זה שמשתלב בסביבה הריאליסטית וזה ש... אתה לא יודע להגיד אם זה באמת ממוחשב או לא. כאלה היו האפקטים הממוחשבים הראשונים מכורח הנסיבות. והיום פשוט הכל נראה כמו משחק מחשב והכל נראה כמו פלסטיק. בדמילישיון זה לא המקרה. הכל שם נעשה פרקטיקל וכתוצאה מזה יש גם מן הסתם המון הגבלות. אי אפשר לצלם זוויות מטורפות ואי אפשר לעשות המון דברים שהיום אתה עושה ככה במחשב. אז כשאתה רואה פה מרדף מכוניות על כביש מהיר ומכוניות מתנגשות ונופלות אחת לשנייה, אז הם הלכו לצלם בכביש מהיר שבאמת היה תחת בנייה, וזה באמת 150 מכוניות על הכביש, הכל מצולם בלילה, הכל שם מתהפך באמת, הכל אמיתי. ולזה אני מתכוון שאומר, שאני אומר, כבר לא עושים אותם ככה. כי ליטרלי כבר לא עושים אותם ככה. אבל מעבר לזה שכבר לא עושים אותם ככה, יש בסרט הזה עוד משהו מאוד מאוד יפה, שהוא גם חשוב לי ברמה האישית, כצופה קולנוע. הסרט הזה כתוב נהדר, הוא פשוט כתוב נהדר, זה כאילו זולג לסיבה השנייה, אבל אנחנו עוד לא שם. הוא כתוב נהדר כי הסרט הזה מתייחס בריספקט לעובדה שהוא אומנם מוצר בידורי להמונים, אבל הוא מתייחס לצופים כאל אנשים אינטליגנטים ולא כאל יצורים בולסי פופקורן שרק רוצים לצלם את המסך בשביל הטיק טוק. הוא מספר להם סיפור. יש פה דמויות, יש פה בנייה, סטאפ נהדר באקספוזיציה המאוד מאוד מדויקת. יש פה דמויות עם רגשות. הן אמנם לא הדמויות הכי מפותחות בעולם, כי אנחנו עדיין בסרט אקשן של אמצע הניינטיז של ג'ו סילבר, וצריך לפוצץ משהו כל עשר דקות. אבל עדיין יש פה דמויות. הדמות של סטלון, שימו לב, יש איזה רגע יפה בסרט שהוא פתאום מבין שהוא לא יראה את המשפחה שלו יותר. לא בגלל שהם מתו או משהו כזה, אלא פשוט בגלל שהוא לא מתאים. הרי כל הסרט הזה הוא בעצם בבסיס שלו קומדיית דג מחוץ למים. או כמו שאומרים את זה, a man out of time. סטלון הוא שוטר מה-90s שמתעורר פתאום בשנות האלפיים המאוחרות לתוך מציאות אוטופית שהיא בעצם דיסטופיה לכל דבר. והמנהגים שלו והדרך שבה הוא היה מתנהג בניינטיז, כשכינו אותו Demolition Man, פשוט לא מתאימים לתקופה שהוא מתעורר בה. הסיבה שהוא מתעורר בה זה כי יש איזושהי מזימה שבגללה האירו את הארכי פושע סיימן פיניקס, שמגלה מוסלי סנייפס. אז בשביל לתפוס אותו צריך להאיר אותו, ושני האנשים האלה הם דג מחוץ למים, כמובן אנחנו מתמקדים יותר בדמות של סטלון. וזה בבסיס של, זה הבסיס של הסרט, זה כאילו קומדיה דג מחוץ למים, הוא צריך להתמודד עם המנהגים המוזרים ועם השלוש קונכיות שעד היום אף אחד לא יודע איך באמת מתפעלים אותם, למרות שנאמר פה קודם שסנדר בולוק בהחלט יודעת איך להשתמש, ואפילו העליב העיתונאי פעם כשהיא הסבירה לו איך לעשות את זה. והעובדה שלא מקיימים יחסי מין, כמו שהוא מכיר בעתיד הזה, ואסור לקלל, ואסור לעשן, ואסור לשתות בשר אדום, כל הדברים האלה שגורמים לו להיות דג מחוץ למים, הם בעצם הבסיס של הסרט הזה. וזה מאוד נדיר היום לראות סרט אקשן שלוקח כל כך הרבה מהזמן שלו בשביל לבסס את הסיפור הזה, את האופי של הדמות, את היחסים שלו עם הסביבה, את הדיאלוגים הקטנים עם השותפה שעוזרת לו, כדי שלא רק נבין למה היא כזאת חמודה, אלא שנבין איך היא גורמת לו להבין דברים לגבי העולם. ואיך הוא יכול לעבור, ולה... לעבור שינוי ולהתפתח כדמות, שזה הבסיס הדרמטי החשוב בסוף בכל סרט. אז לזה אני מתכוון כשאני אומר, כבר לא עושים אותם ככה היום. כי היום, מה לעשות, סרטי האקשן הם או מהיר ועצבני 15, או Avengers 32, והכל מתחבר להכל, והכל כולם בבגדים נורא צבעוניים, והכל הכל נורא פלסטיקי, הוא CGI. כבר לא עושים סרטים שבבסיס שלהם יש בן אדם אחד, שני אנשים מקסימום, שצריכים להתמודד עם סיטואציה, שזה משהו יחסית נדיר היום. ואם כבר יש כאלה, אתם בדרך כלל רואים שמהללים אותם אפילו לפעמים יותר מדי בכל מיני פורומים כאלה ואחרים, כי זה באמת כל כך נדיר לראות סרט שמכבד את הצופים שלו. וזה Demilition Man, זה מוצר פופקורן מושלם שמתייחס אלינו, הצופים, בכבוד. הסיבה השנייה ש Demilition Man הולך ומתיישן כמו יין טוב, שזה כבר הופך אותו אגב לסרט נדיר, בינינו, בואו נהיה שנייה כנים. נדיר שסרט מה-80's או ה-90's באמת מתיישן טוב. לרוב אנחנו צריכים להיות צלחניים לגבי הסרטים האלה. קחו באמת את הקלאסיקות הגדולות של... אם אנחנו באקשן, בואו נדבר שנייה על אקשן. אה, סרטי רמבו, חוץ מהראשון שתמיד, ותמיד היה ותמיד יהיה לדעתי קלאסיקה מושלמת, אבל... רמבו 2 ו-3, ואפילו שליחור קטלנית המדהים. זה סרטים שהתיישנו, כי האפקטים פחות טובים, וכי המשחק מרגיש לפעמים פחות טבעי, כי הקצב שלהם מאוד איטי, וכן הלאה וכן הלאה. איש הרס הוא סרט שלדעתי אשכרה לא מתיישן, ולא רק שהוא לא מתיישן, הוא נהיה טוב יותר עם השנים. מהסיבה הראשונה שאמרתי, אבל גם מהסיבה העיקרית שאנחנו הולכים להגיד אותה עכשיו. הסרט הזה חזה את העתיד. הם לא התכוונו לחזות את העתיד, אני מבטיח לכם שכשהם עשו את הסרט הזה, אף אחד שם לא ישב ואמר, אנחנו נחזות את העתיד ונשלה... ונשנה את העולם. לא. אף אחד לא אמר את זה. אולי את הסריטאי אמר את זה, ותכף גם ניגע בזה. אבל הם באו לעשות סרט פופקורן. בדיעבד, יצא שהם חזו את העתיד כמעט בצורה מושלמת. הרי... מה קורה באיש הרס? איש הרס מתרחש בשנות האלפיים המוקדמות, אבל כזה בעשור השני שלהם, אחרי רעידת אדמה נוראית שהרסה את לוס אנג'לס ואיחדה כמה ערים לכדי עיר חדשה שנקראת סן אנג'לס, והעתיד הזה הוא כאילו עתיד אוטופי. כולם כיף להם, כולם נחמדים, כולם מנומסים, אסור לקלל, אין אלימות, אסור לעשות דברים מזיקים כמו לעשן ולאכול בשר אדום, אפילו כמו שאמרנו, יחסי המין הם כבר לא מה שהיה, תודות לכל מה אה, שקרה ב-A עם ה-A וכיוצא בזה, כאילו העתיד הוא עתיד אוטופי לחלוטין. כמו שאנחנו מבינים מהר מאוד בסרט, זה לא באמת אוטופיה, זה אפילו יותר דיסטופיה באיזשהו מקום, כי לקחו לאנשים את החופש שלהם ואת הזכות להתנהג כמו שהם רוצים ולחשוב מה שהם רוצים, וזה בינינו, זו זכותנו הטבעית לקלל. ואם אנחנו רוצים לעשן סיגריות, כמו עבדכם הנאמן, אני רוצה לעשן סיגריות, ואני רוצה לאכול בשר אדום, ואני רוצה לעשות דברים שמזיקים לי. זאת זכותי כבן אנוש. ואת הזכויות האלה לקחו לאנשים בעתיד שאיש הרס מתאר. יותר מזה, תחשבו על הדבר הבא, לא רק שאסור לקלל ואסור לעשן ואסור לאכול בשר אדום וכל הדברים האלה, אסור אפילו אה, להתבטא כנגד קהילות מסוימות או גופים מסוימים, ואסור לחשוב דברים שהקונפורמיזם האוטופי הזה החליט שצריך. צריך להיות נחמדים, you have to be nice, אפילו אומרים את זה בסרט, כל הזמן אומרים be nice, be well וכאלה. החוק זה... תעמיד פנים שהכל ממש ממש אחלה ושהכל כיף וזה וזה. ואם זה מזכיר לכם אולי באיזושהי צורה מקומות שהשיח הציבורי הנוכחי הולך אליו, זה הסיבה למה אני אומר שאיש ארס ניבא את העתיד. כי, כמו שאמרתי לא פעם ולא פעמיים בערוץ הזה, אני, באופן טבעי, בן אדם ליברל, אני מאמין בחופש הפרט, ואני רוצה שלכולם יהיה הכי טוב, שיעשו מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, ולכל אחד יש את הזכות של לעשות מה שבא לו ולאהוב את מי שבא לו, והכל אחלה. ליברליזם זה נהדר. אבל, כמו כל אה, שינוי שאנחנו רוצים לעשות בעולם, לפעמים יש שינויים שרצים מהר מדי, ולפעמים יש תופעות לוואי גם לשינוי הזה. והיום, יש דיון שלם על... הפרוגרסיביות המטורללת וה-wokeness, ואותי ו... זה בעיקר מצחיק, הדיונים האלה. כי אני מסתכל כאילו מהצד, כאיש ממוצע שחי בארץ ישראל ויש לו משפחה ואני כולי מעביר את החיים בכיף, אבל אני מסתכל מהצד על אנשים שנדפקים מהשינוי המאוד דרמטי הזה, ואנשים מצד שני שנלחמים בכל חורמה ועושים מעין מעגל שלם במלחמה שלהם עד שהם בעצם סותמים את הפה לאנשים אחרים. זה בדרך כלל מה שקורה כשיש קיצוניות משני הצדדים. הם עושים פול סרקל, והקיצוניים מצד אחד הופכים להיות הקיצוניים מצד שני, והם אפילו לא שמים לב שזה קורה. זה קצת מה שקורה באיש הרס, במציאות שהאיש הרס מתאר לנו. הוא מתאר לנו מציאות כל כך כל כך יפה, שעשתה פול סרקל והפכה להיות דיסטופיה דכאנית, טוטליטרית, במסווה של חופש מוחלט ושיהיה טוב לכולם. ולכן הסרט הזה, ככל שהזמן מתקדם, הופך להיות ממש נבואה לגבי העתיד שבו אנחנו חיים. כמובן שזאת נבואה הומוריסטית, וזאת נבואה שלא מדייקת בדיוק בכל הפרטים, אבל מעבר לעניינים האלה שאפשר להתדיין עליהם ולפרשן אותם בכל מיני דרכים, יש גם אפילו פרטים טכניים שהסרט הזה ניבא. לדוגמה, שיחות וידאו. היום כולנו עושים זום וגוגל מיט, וכולנו עושים פייסטיים בטלפון, ו... שיחות וואטסאפ וידאו, אז איש הרס ניבא את זה בתקופה שזה עוד ליטרלי היה נחשב מדע בדיוני, לדוגמה. יש הרבה קטנות כאלה באיש הרס של דברים שהם נורא מגניבים. אגב, שימו לב לעוד משהו מעניין, כשהם נוסעים במכונית, מכונית המשטרה שם באיש הרס, אז הדמויות, השוטרים, מקשיבים לרדיו, והם הג'ינגלים של הפרסומות, זה הלהיטים המוזיקליים שלהם, של הדור שלהם. אז בומרים כמוני יבואו ויגידו, אז מה זה טיקטוק? סרטונים של 10, 20, 30 שניות שהם הלהיט הוויראלי התרבותי של הדור הצעיר. נכון שזה אולי לא נשמע כמו איזה קשר farfetched, אבל כשחושבים על זה לעומק, איש הרס מציע תמונה די מדויקת של העתיד שלנו ב-2024, ולצערנו גם 2025, ואולי אפילו 2030, מי יודע. הנקודה היא שאיש הרס זה דוגמה מאוד יוצאת דופן לסרט שלא רק התיישן נהדר ברמה הטכנית, הוא גם התיישן נהדר ברמה התוכנית, והוא הולך ונהיה רלוונטי יותר מיום ליום. אחת הסיבות, ובזאת אני מסיים את החפירה, אחת הסיבות למה זה קורה, זה כי בעצם הסרט הזה הוא עיבוד מאוד לא רשמי, ומאוד אה, מתחת לרדאר, לספר נהדר שנקרא "עולם חדש ומופלא" של הסופר אלדוס הקסלי, אחד מספרי המדע הבדיוני הנהדרים שנכתבו אי פעם. שימו לב איך קוראים לדמות של סנדרה בולוק בסרט, קוראים לה לנינה. הקסלי, הקסלי על שם הסופר אלדוס הקסלי, לנינה על שם הגיבורה מהספר עצמו. אז מי שקרא את עולם חדש ומופלא, אתם מיד תעשו את ההקשר אם לא ראיתם איש ארס אף פעם. מי שלא קרא או לא ראה, אז הרסתי לכם את הכל גם בספר וגם בסרט, אני מתנצל. חברים וחברות, אני שנייה רוצה לדבר עם הקהל שנמצא פה, כי יש פה קהל, אולי יש להם שאלות, אולי יש להם דברים להגיד, אז אני אתרגם לכם את מה שנאמר פה, כי אין פה מיקרופונים וכיוצא בזה. דברו עליי. אז השאלה היא, למה סטלון לא המשיך את הניסיונות הקומיים שלו, בעיקר אחרי שזה עבד באיש הרס? אז התשובה היא, אני לא מכיר את סטלון אישית, אני רק יכול לבחון לפי הרעיונות שראיתי איתו וקראתי ולפי הסרטים. איש הרס לא נתפס אה, כסרט קומי של סטלון, כי הוא עדיין מרביץ אה, הרבה שמה, והוא חושף שרירים, ויש לו את ווסלי סנייפס בתור פרטנר נהדר לאקשן, אז כאילו... לא דיברו מספיק על העובדה שהוא באמת נותן פה תפקיד קומי נהדר. אחד הסרטים הבאים שלו היה כאמור uh, judge-red, השופט, ששמה הוא כאילו לקח שוב את רוב שניידר, שיהיה כאילו סיידקיק קומי שלו, פשוט הסרט הזה היה כל כך לא טוב, באמת לא טוב. שוב, כמעט גמר לסלון את הקריירה, ובניינטיז הוא קצת לא ידע לאן ללכת. כלומר... משבר גיל 40 נקרא לזה, אצל בני אנוש נורמליים שהם לא סיווסס אסטלון, אז הם הולכים וקונים אופנוע, אז הוא התחיל לחפש את עצמו. מה, מה אני עושה? איפה אני מחדש את עצמי? קיבלנו מזה דברים נהדרים, כמו קופלנד, שזה אחד הסרטים הטובים ביותר שהוא משחק בהם לדעתי. אה, באמת סרט פנטסטי. וקיבלנו את איש הרס, ותודות לרצף כשתלונות הזה, גם קיבלנו את התחייה שלו בתחילת שנות האלפיים, עם רוקי 6 וכן הלאה. אבל אני חושב שהוא פשוט בנקודה הזאת כל כך לא ידע לאן הוא רוצה ללכת וכל כך חיפש לראות מה אומרים עליו שהוא פשוט עשה בחירות לא טובות. ועובדה, 30 שנה אחרי עדיין זוכרים לו את הצור או שאימא שלי הורה והוא כאילו, נראה לי גם הוא זוכר את זה על עצמו והוא פשוט כאילו ניסה להפסיק להצחיק פחות או יותר. באמת חבל, היה, היה לו את זה. הם חזו את ה-GPS, נכון? נכון, האוטו מדבר איתו, שזה או. נכון. יש מלא כאלה בסרט, יש באמת כל מיני קטנות כאלה. אגב, אחד המשפטים שאני הכי הכי אוהב בסרט, הוא משפט נהדר, זה כאילו בדיחה. אבל, אתה יודע, זה מהדהד היום למקומות פחות נעימים. יש איזה רגע שלדעתי אה, שניידר אומר את זה. הוא אומר, We're police officers, we're not equipped to handle this sort of violence. משפט <laughs> מדהים. עכשיו, כשאתה רואה היום את כל המקרים האלה של פוליס ברוטליטי בארצות הברית, ג'ורג' פלויד וכאלה, אתה אומר, וואלה, the police is not handled, is not equipped to handle that kind of violence or that kind of situations. <אז> כאילו הסרט הזה מהדהד בכל כך הרבה מקומות מצחיקים, לא מצחיקים, זה, ואני, זה סרט שאני כזה רואה פעם בשנתיים-שלוש, מתוודה, ובאמת כל פעם שאני רואה אותו אני אומר, וואו, זה פשוט לא נגמר כמה שזה מקבל עוד משמעות ועוד משמעות. כן, לטוב ולרע. נגרת, נכון, נכון, יש לנו בדיחה נהדרת הזאת על זה שהוא רוצה להיות נשיא. למה? <אח> באותה שנה, אגב, שוורצינגר עשה את אחרון גיבורי הפעולה, ושם צחקו על סטלון בסצנה נהדרת בספריית וידאו, שסטלון הוא כאילו הטרמינטור. נכון. הזכרת לי, כי דיברנו על זה לפני ההקרנה. Uh, בדיחת הפיצה האט וטקובל, אז uh, אני לא יודע איזה גרסה אתם הולכים לראות בבית, אם עוד לא ראיתם את הסרט, אבל אתם תשימו, אנחנו, למעשה גם אנחנו לא יודעים איזה גרסה נראה פה, אבל כשהסרט הזה יצא, טקובל uh, הייתה המסעדה הכי uh, פרוסה בארצות הברית. ויש uh, דיבור בסרט, יש סצנה בסרט שסנדר בולוק מדברת על זה שהיה את מה שנקרא The Franchise Wars, כל הרשדות ינחמו אחד בשנייה, וטאקובל קיבלה את הזיכיון הממשלתי, וכל המסעדות בעתיד הן טאקובל. שאגב, שוב, משהו שקצת מהדהד היום, יש כל כך הרבה פאסט פוד, שאתה לא יודע כבר להבדיל מה זה מה, והכל די מרגיש אותו דבר כי זה מתועש ו... ופלסטיק, אבל לא משנה, נשים את זה בצד. אז uh, בארצות הברית, הייתה את הגרסה שהיא אומרת טאקובל, כי זו הייתה רשת אמריקאית מאוד נפוצה, והאמריקאים הבינו את זה. אממה. כמעט בשום מדינה מערבית אחרת בעולם לא היה טאקובל. אז הלכו לשותפה של טאקובל, לרשת הבת שלה, שהיא פיצה האט, שכן היה בכל העולם. אז בישראל אנחנו ראינו גרסה שבה ממש אפשר לראות את הדיבוב. רואים את סטלון וסנדר בולוק אומרים טאקובל, אבל הם בעצם אה, אומרים בסאונד פיצה האט, כי הם דיבבו את עצמם. יותר מזה, כמה מהשוטים הממוחשבים הבודדים שיש בסרט היו להחליף את הלוגו של טאקובל לפיצה האט בשביל הגרסה של כל העולם. אז אני לא יודע איזה גרסה אתם רואים, אולי את הגרסה שהם אומרים טאקובל, אולי את הגרסה שהם אומרים פיצה האט, אני לא יודע. אנחנו גם במתח, זה אחד הדברים ששומרים אותנו פה במתח לקראת ההקרנה. חברים וחברות, תודה רבה שהייתם איתי בסרטון הזה, הסרטון המיוחד שמוקדש בדיעבד לזכרו של ליאור רודאיף. תנחומינו כמובן למשפחה, הלוואי, הלוואי וכל החטופים יחזרו כמה שיותר מהר. עבר הרבה יותר מדי זמן וזה כבר לא מצחיק ולא מגניב, צריך לגמור עם זה ולהחזיר את כולם הביתה עכשיו. תודה רבה שהייתם איתי כאן בסרטון הזה, אם אתם נהנים מהתוכן הזה אל תשכחו לתת לייק וסאבסקרייב, זה פחות מתאים שאני אגיד את זה בפרק הזה, אז אני כן אגיד, תראו סרטים, תהיו נחמדים. תודה רבה.